הכנה לשינה. יש להבין בעניין שאדם יכול לעזור לחברו, האם עניין זה הוא דווקא במקום שיש עניים ועשירים, חכמים וטיפשים, גיבורים וחלשים וכדומה. אבל בזמן שכולם עשירים, או שכולם חכמים, או כולם גיבורים וכדומה, במה אדם יכול לעזור לעשירים? אבל אנו רואים שיש דבר אחד שהוא דבר המשתף את כולם, והיינו בעניין מצב רוח. כמו שאמרו, דאגה בלב איש ישיחנה לאחרים. כי בעניין שיהיה לאדם מצב רוח מרומם, לא יעזור לאדם לא עשירות ולא חוכמות וכדומה, אלא דווקא איש יכול לעזור לשני בזה שהוא רואה שהוא נמצא במצב השפלות. כמו שכתוב, אין אדם מתיר את עצמו מבית אסורים, אלא דווקא חברו יכול לעשות לו מצב רוח מרומם. דהיינו, שחברו מרים אותו ממצב שבו הוא נמצא למצב רוח של חיים. הוא מתחיל להשיג שוב כוח ביטחון של חיים ואושר. הוא מתחיל כאילו המטרה שלו נמצאת עכשיו קרובה אליו. היוצא מזה הוא שכל אחד ואחד צריך לעשות תשומת לב ולחשוב במה הוא יכול לעזור לחברו לעשות לו מצב רוח מרומם. כי בעניין מצב רוח, כל אחד יכול למצוא בחברו מקום חיסרון שהוא יכול למלות אותו. רבש א', איש את רעהו יעזור.